חברים, היום אני הולך לדבר על נושא הסרטון, מה זה פיזור בהשקעות. אז מה המשמעות של פיזור השקעות? בואו נדבר על זה. אם השקעתם לדוגמה ב5 מניות, האם זה אומר שהתיק שלכם מפוזר? פחות. לא תמיד. אם כל החברות נמצאות באותו ענף או באותה מדינה, ייתכן שירדו יחד, כי יש קורלציה באותו שוק. פיזור בוחן כמה סוגי נכסים. כמה סוגי נכסים, שווקים, אזורים ותחומים. ואז הוא לא מונע באמת ירידות, אבל הוא יכול להפחית את התלות בסוג השקעה אחת. ולכן זה היתרון הכי גדול של פיזור השקעות. פיזור לא מבטיח רווח, הוא עוזר לא להיות תלויים בהימור אחד או בגורם אחד שיכול להשפיע בצורה משמעותית על התיק שלנו. שזה הרעיון של פיזור, זה מה שמאפשר לנו ולכן אני מאוד מתחבר לרעיון הזה. כרגיל הסרטון הזה הוא למטרות לימודיות בלבד ואינו מהווה ייעוץ השקעות, אז תשתמשו במידע בחוכמה. תוכלו לראות ברקוד שלי לסריקת הכרטיס הדיגיטלי שלי, אפשרות להצטרף לקבוצת וואטסאפ שקטה של הרצאות, 2 הרצאות בחודש, אחת שלי, אחת של אורח או אורחת. מאוד מאוד מוזמנים, אשמח לראות אתכם שם. המון בהצלחה.